את האורח של היום אני לא חושב שממש צריך להציג. שלום אליהו יסיאן. שלום וברכה. אז באמת השאלה הראשונה שהייתי שמח לפתוח איתה, לפני כל האידיאולוגיות הגדולות וכל הדברים שאנחנו צריכים להבין גם לגבי איראן וגם לגבי ישראל, זה איך אתה בתור מי שככה יוצא נגד הקונספציה, ואני מאמין שהתובנות האלה הן לא חדשות, הסתדרת מבחינה בין אישית בתוך צוות באמן, ב-8200, כאילו אתה יודע, בסוף יש גם את החיים הרגילים של בין חברים, ונראה לי שמאוד קשה להיות כל כך שונה בנוף עם תפיסה שונה לגבי הדברים שעליהם אתם חוקרים, וגם להסתדר ביום יום, לאכול ביחד בחדר האוכל, לצאת ביחד לנופשים, ובכלל להיות חבר שם של האנשים. ברמת העיקרון זה פחות פוגש, כי שם הופך להיות הרבה מעבר לחברות. יוצא המון מצבים שהשעות שאתה מסתובב עם צוות, הוא פי כמה וכמה הוא יותר מהשעות שלצורך הדוגמה אני מבלה עם אשתי ועם ילדים. אז יוצא מצב שלפעמים שעות פנאי עם חברים או חבר'ה של צוות הוא הרבה יותר באשר שעות מהשוואה מול שעות המשפחה. ואז חברות הרבה יותר עמוקה והרבה יותר מתחזקת. אני זוכר, התאשפזתי פעם אחת בבית חולים, ואפילו לא סיפרתי למשפחה. חבריי עשו משמרות אצלי מנשאר לילה ממגיע בוקר. אז יוצא מצב שהתפיסת עולם עם כל הכבוד גם כל העומק והאידיאולוגיה נשאר בצד. אבל כן פוגש אותך בהכרח בתפיסת עולם, ובמיוחד במבצעים שאתה אמור לעשות, אז שם פוגש אותך מאלף עד תף בכל רגע נתון. אז בעצם מהתשובה שלך אני מבין שזה כאילו קל וחומר, זאת אומרת, מרוב שאתה מבלה כל כך הרבה זמן עם אותם אנשים, אז אמורה להיות חברות, אמור להיות קשר בין אישי מאוד מאוד חזק, אבל אני שואל למה האידיאולוגיה לא משפיעה. בסופו של דבר נגיד שאתה מרגיש שהם כלואים באיזשהו מקום, והם לא משתכנעים מהדברים שיש לך להגיד בצורה מלאה או בצורה חלקית. איך עדיין אפשר להמשיך להיות חבר של אנשים שאתה מרגיש שאולי המסר שלך לא עובר אליהם, ואולי הם מסרבים להקשיב? יש פה שתי עולמות, בוא נגיד, מקבילים אחד לשני. זה שבמהלך היום אני פוגש את השקפת עולם של צד השני וזה מתנגש לגמרי, זה במהלך המבצעים. אבל זה שלצורך הדוגמה סופה שאתה יוצא לבירה בבר, אתה לא לוקח עם עצמך את כל המבצעים ואת כל הדילמות. באת לבר לשבת ליהנות מהבירה. אז לאורך הזמן אתה תפריד. גם כאילו, גם מצד שלי, גם מצד שלהם, מפרידים את זה, משאירים בבסיס, משאירים בפקמים, משאירים במבצעים, ויוצאים לבר. ממש אומרים גם אחד לשני, בוא נשאיר בבסיס, בוא נהנה מהבירה. כי אנחנו לא רוצים להרוס את הכל. אז יש גבולות גזרה. אני זוכר גם עם המון אנשים גם שעבדתי וכולי, ברגע שהתאשפזתי, אותם אנשים שיש לנו ביחד אין סוף חילוקי דעות, באו לבקר ונשארו וכולי. ככה שאתה לא רוצה להרוס את הכל. בסופו של דבר אתה שם את המבצעים או את התפיסת עולם שלך שם בשולחן עבודה, ויוצאים ביחד ליהנות. אבל כן, אני לא פוסל שיש רגעים גם שזה משפיע על הלך הרוח ועל הקשר. אבל זה לא פוגש אותך הרבה. גם לא מצד שלי, גם לא מצד שלו, כי לא רוצים להרוס את הכל. יש משהו שהשתנה אצלך מה-7 לאוקטובר? אתה יודע, הרבה אנשים חטפו קפה, אבל אני נגיד מרגיש שאני ואולי הרבה אנשים שעוסקים בביטחון, לא חטפנו קפה, כי מראש חשבנו שהם נאצים, ומראש חשבנו שהם מסוגלים להכל. לא השתנה לי שום דבר. אפילו התחזק לי. תקשיב, אני עד גיל 23 הייתי באיראן. שנת 2003. אז אני מכיר אותם על בשרי.
גדלתי איתם, חונכתי איתם, דגם אחר נכון, איראני שיעי, הם דגם אחר, הם ערבים סונים, אבל בגדול אני מכיר אותם. אז לא התחדש לי שום דבר. מי שגם עוקב אחרי הפודקאסטים שלי מלפני 4 שנים עד עכשיו, הטענות שלי לא זזו סנטימטר, כי העובדות מזרח תיכוניות לא השתנו בשום פנים ואופן. והשכנים ותפיסת עולם ודת וביטחון שלהם לא השתנה. אז אני לא קיבלתי שום כפה. כאילו במובן התפיסתי אידיאולוגי. יש הרבה אנשים שאומרים שכדאי מאוד להכיר את התרבות של הצד השני, כדאי מאוד ללמוד את השפה שלו, ללמוד ערבית, ללמוד פרסית, ללמוד משהו. ואחד הדברים המדאיגים זה שבעצם החבר'ה שלך, או גם יחידות מקבילות ב-8200, מכירים ערבית ברמה הכי גבוהה שיש, ממש חיים את התרבות, קוראים את העיתונים, חשופים אפילו מה קורה בוואטסאפ בין איש לאשתו, לדברים הכי אינטימיים, ואף על פי כן הם עדיין בקונספציה, אז בעצם מה ניתן לעשות? מה התרופה? כי ללמוד את השפה כנראה לא מספיק. לא, יש פה כמה מוקשים שאני חושב דילגת עליו. מוקש הראשון, כאילו פתיח הראשון, נכון, צריך ללמוד את שפת האם של האויב. חלק השני, אחרי לימוד שפה, אתה צריך ללמוד את התפיסת העולם שלו, את התרבות, את הדת שלו. עכשיו, בלימוד הזה, תלוי מה אתה לומד. אתה לומד אסלאם, דגם ביירות, קהירה, טהרן, או אתה לומד אסלאם, דגם אוניברסיטת תל אביב ובן גוריון. האסלאם אותו אסלאם. איזה פרשנות? אתה לומד פרשנות של המתמערב, העולם הנאור, היפה, או אתה הולך ללמוד את האסלי. אז זה המוקש הראשון. מוקש השני, נניח שאתה לומד את האסלי, ולא את המתמערב המתייפייף והמסלף, את הדגם האסלי המקורי. המוקש הבא, האם אתה מוכן לקבל שזה אסלי? כי ברגע שאתה מקבל שזה המקורי, אז עכשיו אתה צריך לשנות מדיניות. אז אתה צריך לשנות את הוראת פתיחת אש. אז אתה צריך לשנות במובן המשפטי שלא יהיה מידתיות כדי להשיג כוח הרתעה. אז אתה צריך לבטל על המון אלמנטים הומניטריים במובן המערבי. אז אתה צריך לשנות את שיטת המלחמה שלך. והאם יש לך עד כדי כך אומץ לדרוס את כל הערכים המתמערבים שלך? כי בשלב הקודם למדת את האויב האסלי, את האסלאם האסלי, את המזרח התיכון המקורי. לכן יש פה כמה מוקשים. פעם ראשונה, מוקש הראשון שאתה צריך לפתור וללמוד את האסלי שלו, ולא המתמערב. וחלק השני שלו, האם אחרי קריאה אתה מעכל את האירוע, אתה מוכן להתיישר על פי האירוע האמיתי, אתה מוכן לשנות את תפיסת העולם שלך, אתה מוכן לקבל את העובדות בשטח, או אתה בא ואומר, אתה יודע מה, אני לא נותן לעובדות לבלבל אותי. נכון שלמדתי את העובדות, אבל לרגע שלא יבלבלו אותי, אני רוצה להישאר אותו מתמערב. אבל גם נניח שבקורסים ב-8200 מביאים את מיטב הפרופסורים הנאורים שמלמדים את הגרסה המפוברקת של האסלאם, של אותו עירוני שהוא בעצם כבר מתייחס לזה כפולקלור ותו לא. העיסוק האינטנסיבי בלעקוב אחרי אנשים, בלקרוא את מה הם כותבים אחד לשני, בלקרוא עיתונים, בלקרוא את כל התרבות, בלראות את הדברים האלה, אתה יודע, במשך שנים על גבי שנים, הקורס זה אולי כמה חודשים, אבל בסוף העבודה היא במודיעין מאוד אינטנסיבית. לא. למה זה לא משכנע את הבן אדם? תקשיב, ראיתי אתה חובש כיפה, אתם אומרים יש 70 פנים תורה. התורה אותו תורה, יש עובדה אחת, אז מאיפה צץ 70 פנים? תפיסת עולם. יש 70 תפיסת עולם, 70 פרשנויות של תורה. פרשנות אחת שלו מביא לש"ס ויהדות התורה,
אתה יכול לשכנע אותו עם 750 שקל, 1,000 שקל, צ'ק לאברך, וטיפה תקציב לישיבות, אתה קונה אותו 4 שנים קדנציה, לשבת בקואליציה. לעומת זאת, כיפה סרוגה בכלל, לך תתפוס אותה, עכשיו הוא רוצה להיות ראש ממשלה, ווינטל כן רמטכ"ל, לא רמטכ"ל, ושניהם יושבים על אותו תורה, אותו עובדה אחד שיש, אבל יש 70 פנים לתורה. ואמן זה בדיוק אותו דבר. החומר המודיעיני הוא העובדה. איך אתה מפרשן את זה, זה כבר עניין של תפיסת עולם. אבל נניח שאני שם אותך במעקב אחרי, נניח שהיעד שלך הוא סמוטריץ'. נגיד אתה איראני נאמן למשטר משמורת המהפכה, והיעד שלך זה סמוטריץ'. אבל אותך לימדו בבית ספר שם בטהרן, על האידיאולוגיה של ש"ס, ואתה כל הזמן מנסה להלביש את ש"ס על סמוטריץ', ווואלה, זה לא מתאים. אז בסופו של דבר, אם אתה חכם, אז אתה תבוא ותגיד, אוקיי. סמוטריץ' הזה לא נכנס למסגרת. בוא ננסה להבין מי זה באמת סמוטריץ', כמו פסיכולוג טוב, אתה אומר, אוקיי, עזוב אותך מה לימדו אותך על בני אדם באופן כללי. בוא נבין את הבן אדם שמולי, לא שמולי שאני עוקב אחריו, שאני מנסה להבין את ההחלטות שלו, שאני קורא את המאמרים שהוא כותב בעיתון, בוא נראה מי הוא באמת. ואנחנו רואים שוב ושוב שאותם הערכות מודיעיניות, עזוב רגע את מקבלי ההחלטות של רואה פתיחה באש, אתה מדבר כאילו עכשיו על מדיניות ברמה הכי גבוהה. אותי מעניין למה המודיעין טעה. לא למה מקבלי ההחלטות שבכלל... זה בדיוק העניין. מודיעין לא טעה. הנגדת ההיא, אספות המודיעין, נדחת המודיעין, הרתיעת המודיעין. הערכת מצב של אחרים הייתה לא נכונה. מודיעין לא טעה, אפילו אמרו בחדשות במפורשות שהיא עשתה שמיניות באוויר להרתיע את המפקדים, נכון? לכן יש סיפור של מודיעין, יש סיפור של הערכת מצב מהמודיעין, ויש סיפור של תפיסת עולם של פיקוד. פה לצורך הדוגמה אני הולך איתך על כמה נקודות מדיניות, אוקיי? מנחם בגין זכרו לברכה רצה לספח את רמת הגולן. היו הערכות מצב שאם אתה מספח, יהיה טוב עבור. בגין זכרו לברכה סיפח, לא קרה כלום. טראמפ בא בתקופת ביבי, אמר אני רוצה להכיר בסיפוח של גולן. יצאו הערכת מצב שאם הוא יכיר בסיפוח יהיה טוב עבור. הוא הכיר בסיפוח? כן. היה טוב עבור? לא. אחרי זה טראמפ רצה להעביר את השגרירות של ארצות הברית לירושלים. אמרו תהיה אינתיפאדה. הם העבירו את השגרירות לירושלים? כן. הייתה אינתיפאדה? לא. לכן אני יכול להמשיך אין סוף דוגמאות כאלה. איך יכול להיות כל הערכות מצב יוצאות לא נכון? כי מה שאתה אומר, בגלל שאתה דתי, ויש לך עומק תיאולוגי, האנשים החילוניים ליברליים, אין להם עומק תיאולוגי. חילוניזם וליברליזם, זה שתי תופעות של 250 שנה האחרונה פחות או יותר. ומכיוון שאתה מבין את התיאולוגיה, יש לך עומק של 3,000 שנה. אתה יכול לסלול ל3,000 שנה עומק. הוא יכול לסלול רק ל250 שנה עומק. ואז הוא לא יכול להבין בכלל איך יכול להיות אלוהים אומר אפשר לאנוס אישה יהודיה בכפר עזה. הוא לא מעכל את זה. אבל הדתי הרבה יותר מעכל. לצורך הדוגמה שהייתה גוש קטיף, יש סרטון מאוד מפורסם של דוקטור צביק, אם אני מבטא את השם משפחה שלו נכון, שהוא היה חובש כיפה, באו למשוך אותו מביתו, והוא צעק, היו מסריטים אותו, והוא צעק, אני לא צועק ולא נלחם בגלל הגירוש שמוציאים אותי מביתי, אלא אם אתם תתקפלו מגוש קטיף, יום יגיע שישחטו אותנו בתוך מדינה. דוקטור סודי נמיר. סודי נמיר, הרופא של גוש קטיף. אוקיי. עכשיו, תודה על דיוק ותיקון. עכשיו, מה הסיפור? הוא היה ראש אמ"ן? לא. הוא היה בחטיבת מחקר? לא.
הוא היה לו שני מאפיינים. אחד, הוא היה דתי. אז הוא מבין מה זה תיאולוגיה. הוא מבין בן אדם שמאמין באלוהים, שאלוהים שלו אומר צריך לרצוח יהודים, כמה הוא מסוכן. הוא מבין תיאולוגיה. ודבר שני שהוא מבין, הוא היה בגוש קטיף והוא גר עם ערבים. זאת אומרת, בחיכוך מקסימלי עם האויב. האויב היה עובר בין האצבעות. אליהו יוסיאן גר עם אויבים. אז הוא מבין, הוא מרגיש אותם. ולכן, אחד, הוא הרגיש אותם. שתיים, בגלל שהוא בעצמו היה דתי להבדיל, הוא מבין תיאולוגיה. אז הוא לא צריך להיות עכשיו בחטיבת מחקר של 8200. הוא יודע מה יקרה. עוד 5 שנים, עוד 10 שנים, עוד 20 שנים, זה לא משנה. הזמן הזה יגיע. עבר 20 שנה. היום הוא צדק? הוא צדק. לכן מה שאתה אומר שברור לך, זה לא ברור לחילוני ליברל. הם במלכוד רעיוני. אז באמת בוא נפרק את המושג הזה, כי אתה משתמש בו הרבה מאוד. ליברליזם זה משהו שדורש פירוק, אני בעצמי אולטרה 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 ליברל, לא בחיים האישיים שלי, ממש ממש לא, אלא במובן הזה של המדינה. אני מעוניין שהמדינה תתערב כמה שפחות. כמובן... ליברליזם חלק מיסודות שלו בא ואומר, כמובן ליברליזם המערבי, בדומה לצרפת, לבריטניה, לארצות הברית, אוקיי? דוגל בהפרדת דת מהמדינה. עכשיו אמרת, אתה מאמין שמדינה פחות תתערב. אוקיי? התתערב הזה מתחלק לכלכלי ומתחלק לאידיאולוגי. אתה בא ואומר בתור בן אדם דתי שאתה מאמין שמדינה פחות תתערב. זה המלכודת, נפלת בזה. למה אני אומר? לא נפלתי בזה. אני אומר את זה דווקא בגלל חרדתי ליהדות והרצון שלי שאנשים יהיו קרובים אליה, אני רוצה שהמדינה לא תעזור ליהדות. עכשיו אני מכניס אותך לאותו שביל. יאללה. אתה מאמין בהפרדת דת מהמדינה? ברמה הסמלית לא, ברמה של התקציבים כן. זאת אומרת, אני מאמין שדגל ישראל, שתלוי מאחוריך, לא, ראוי תמיד להיות סמל יהודי, סמל דתי. אני נותן לך דוגמה. אוקיי. כי אני לא מדבר על סמלי ולא מדבר על תקציבי, אלא אני מדבר על מוסדי. לצורך הדוגמה, הפרדת דת מהמדינה אומר שאפשר להתחתן בעיריות. אוקיי? לא על פי חופה וקידושין, בעיריות. להתחתן בעיריות, זאת אומרת, עידו יכול להתחתן עם זהרה, ורותם יכולה להתחתן עם מוחמד. זה הפרדת דת מהמדינה. האם אתה מסכים? זאת שאלה גדולה, כי החבר'ה האלה התחתנו גם אם לא יהיה... לא, אני אומר, שנייה, זה טיעון מורכב. לא, שנייה, החבר'ה האלה, מוחמד ורותם יכולים להתחתן גם בלי שיהיה חתונה בעיריות. לא. הם יכולים להתחתן על פי דין השריעה, וזהו. לא. יצאת מכביש שלי. אני מדבר איתך, עזוב את הדין השריעה, אני מדבר איתך על מדינה יהודית. לצד ליברליזם, הפרדת דת מהמדינה. הפרדת דת מהמדינה, חלק שלו בדומה לצרפת וארצות הברית, הולכים לעירייה, מתחתנים, שלום על ישראל. האם אתה מאמין בהפרדת דת מהמדינה שפוגש אותך בחתונה בעירייה? לא התקציבי שראית, ולא הסמלי שראית, אלא המוסדי אני מדבר. הבנתי. האמת היא, גם באלמנט הזה יש אלמנט סמלי מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, כנראה שאתה יודע, עכשיו אני חושב על זה פעם ראשונה, על חתונה כזאת במדינה יהודית דווקא, לא בארצות הברית או משהו כזה, גם חתונה זה משהו מאוד סמלי, משהו שבעצם מייצג את ההסכמה של המדינה. אז אני לא מסכים שיהיה חתונה אזרחית בעירייה, ושיהיה איזשהו מוסד משפטי, שמי שרוצה להסדיר את הזכויות והחובות שלו, שלא יקראו לזה חתונה. שהמדינה לא תיתן לזה הכרה כחתונה, כי זה באמת סטמפה על התבוללות, והמדינה היהודית לא אמורה לתמוך בהתבוללות. אז הנה, אז זאת אומרת, אתה לא הפרעת דת מהמדינה. ברמה הסמלית לא, אמרתי את זה מראש. זה לא סמלית, זה הייתי צריך לעשות איזשהו אפילו לא נתת מענה מוסדי. לא, נותן מענה מוסדי, נותן אפשרות להירשם אצל עורך דין, לעניין הזכויות והחובות, לעניין שיתוף נכסים, שיעשו מה שהם רוצים לעניין זה, כמו הסכם ביני לבינך, שבעצם, אתה יודע, זה הסכם אישי בינינו, המדינה לא צריכה להתערב בזה. אני נותן לך עוד דוגמה.
אתה מסכים בהפרדת דת מהמדינה ששבת לא יהיה יום החופשי? חושב שזה גרוע מאוד גם פרקטית, כלומר, אין שום סיבה למה? לגרום לזה שיהיה יום ששבת. ראשון. לא, לא, לא. אין מה לדבר. דבר אתה ראשון... רואה? אז אתה ראשון רצית לברוח, מצאת איזה פטנט, אתה שני אתה נופל. אתה לא יכול להיות למה נופל? לא, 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 שנייה. אני שואל אותך עוד פעם. עזוב, הפרדת דת מהמדינה, לא שבת יום חופש, ראשון יום חופש, אתה מסכים? האמת היא שאני בכלל לא חושב שצריך להיות יום חופש קבוע לכולם, אני חושב שכל אחד צריך להחליט מה יום חופש שלו, באופן אישי. אל תברח. לא, אני באמת אומר. בכל עולם, ברוב המובהק של העולם, יש יום חופש. בינתיים זה המקובל בעולם. בוא לא נמציא. אתה אומר יום ראשון זה המקובל בעולם. השאלה הגדולה היא... לא, אני לא אמרתי יום ראשון מקובל בעולם, אמרתי בכל העולם יש יום מקובל שהוא יום חופש. איראנים לקחו שישי כי זה מוסלמים, נוצרים לקחו ראשון כי הם נוצרים, נכון. ישראלים לקחו שבת כי אנחנו יהודים. עכשיו אתה אומר אתה סופר ליברל, אחלה, הפרדת דת מהמדינה, סבבה, אתה מוכן שיהיה יום ראשון? אני לא מוכן שיום ראשון גם מבחינה פרקטית, כי הרוב פה יהודי, עזוב רגע שהמדינה היא מדינה יהודית עם הסמל של מגן דוד. אל תדאג לרוב, אני שואל אותך, אתה מוכן שיהיה יום ראשון? לא מוכן שיהיה יום ראשון. זה הסיפור, ברגע שאתה אומר בתור גוף שלטוני במדינת ישראל לא מוכן, זה אומר אתה לא אולטרה ליברל. יש לך סרגל ערכים שאתה רואה את עצמך, לא ערכים אישיים, במובן של מדינה ומוסדות של המדינה מחויב לסרגל הערכים האלה. זה פשוט מאוד. ברור, אבל אחר תשאל אותי האם אני רוצה לממן ישיבות, האם אני רוצה לממן רבנים. לא, זה תקציבי ולכן ידעתי שיש שמה זוועה. אני חושב שהדבר הזה פשוט מרחיק מהיהדות וגורם לעוד ועוד תירוצים למה הדת מושחתת וגורם לקומבינות ודברים כאלה. בגלל חרדתי ליהדות אני רוצה שלא יהיה תקציבים. לכן זה לא סממן של ליברליזם. התקציבי זה עניין של שיטת ממשל. ממשל פרלמנטרי, אנחנו דמוקרטיה פרלמנטרית. על בסיס דמוקרטיה פרלמנטרית יש סוגים שונים ומשונים של מפלגות. כל מפלגה כדי לשבת להיות 61 הוא דורש משהו. וזה חלק מהתרגילים וקומבינות של עולם הפוליטי. אוקיי, עכשיו מי שלא רוצה ולא מסכים לתקציב של עולם חרדי הוא צריך לשנות את השיטת המשטר בישראל, שלא יהיה פרלמנטרי, שמפלגות לא יוכלו לדרוש עד הסוף מה שהם דורשים כדי להיות אצבע 61, זה סיפור אחר. אבל מה שכן הליברליזם, שמפריד דת מהמדינה באופן מוחלט, משאיר את מדינת ישראל במלכות, פשוט מאוד. עכשיו מה המלכות שאין בנצרות בעולם המערבי? שמדינת ישראל הוא גם דת וגם לאום. וברגע שרוצים להתעלם מזה, אנחנו נופלים בזה. זה החלק האידיאולוגי, עוד לא הגעתי לצבאי וביטחוני, שזה עוד יותר קטסטרופה. שבאים ואומרים ישראל, מדינת ישראל, אנחנו מתכוונים למדינה, גבולות, מוסדות, דגל. שאנחנו באים ואומרים עם ישראל, ישראל מתכוון לעם היהודי, דת. שאומרים ארץ ישראל, ישראל מתכוונת לארץ, שטח תיאולוגי תנ"כי. ישראל זאת המילה היחידה בעולם ששזורים בתוכו בו זמני, דת, לאום, ארץ תיאולוגי תנ"כי, שלושתם ביחד. לא הולכים ליברליזם, לא הולכים הפרדת דת מהמדינה. לכן אפילו שהמפאיניקים רשמו במגילת העצמאות מעל 20 פעמים מדינה יהודית, והם היו חילוניים, אבל הם הבינו את זה. הם רשמו מעל 20 פעמים מדינה יהודית. מדינת הלאום של העם היהודי, לא רשמו ליברלית, לא רשמו חילונית, לא רשמו דמוקרטית, אבל רשמו יהודית. ואז 37 או 8 יהודים באו חתמו על מגילת העצמאות. מתוך 37 או 8, 23 מהם היו מסורתיים ודתיים. מעל 50% מהם היו מסורתיים ודתיים. למה? כי ראו
מגילת העצמאות, יש לו אבן יסוד משותף. אבל למה אתה קורא מסורתי בתקופה הזאת של שנת 48? איך אתה מבדל? אותם מסורתיים דגם של היום. מסורתי שעושה קידוש והדלקת נרות, יום למחרת גם נוסע ברכב לים. שומר מסורת, אבל לא במובן החילוני, הליברל, הכופר, הלא דת. אז היו גם שומרי מצוות, מסורתיים, שומרי מסורת וגם דתיים. מה שכן לא פגש אותנו בפרדוקס הזה. בפרדוקס עד כדי כך שאנחנו רואים בקפלן מפוצצים את יום הכיפור. שרואים, לא בקפלן, בתל אביב. כן, כן. שרואים מפוצצים את הקמת סוכה במדינת ישראל. כי בעולם הליברל מרוב שיש הפרדת דת מהמדינה, עצם קיום תפילה באמצע רחוב בתור הפרדה מינית, זאת הדתה. זאת לא הדתה. הדתה זה ברגע שתופסים את אליהו יוסיאן ברחוב, מחייבים אותו להקים סוכה, מחייבים אותו לעשות מצוות סוכה, מחייבים אותו להיכנס בכוח לסוכה. נכון, זאת הדתה. זה מדינת הלכה. אבל ברגע שלא מחייבים אותי להקים סוכה ברחוב, זה חלק מסממנים של מדינה יהודית. שכל יהודי רוצה, אהלן וסהלן, שיישם את מצוותו. זאת לא הדתה, אבל הליברל החילוני רואה את זה הדתה. אז אפשר אולי לקרוא לזה פרוגרסיביות, כי סתם, אם נגיד נתאר את ארצות הברית ב-200 השנים הראשונות לקיומה, אז אין ספק, שנייה, ארצות הברית ב-200 השנים הראשונות לקיומה, לא הייתה הפרדת דת ממדינה, וזה לא כתוב באף אחד מהמסמכים המייסדים של ארצות הברית, לא בחוקה, וזה לא כתוב בשום מקום, זה כתוב באיזה מכתב של ג'פרסון, שהוא כתב, צריך שיהיה חומה, צריך שיהיה חומה. לא, אבל שנייה, ארצות הברית ב-200 השנים הראשונות לקיומה, הייתה מדינה דתית, הייתה מדינה נוצרית, הייתה מדינה שכשדיברו על המוסר, הם דיברו על המוסר הנוצרי, והיו כנסיות מדינתיות, ממש היו, נגיד דלוור הייתה מכנסייה מסוימת אחת, וניו יורק הייתה כנסייה אחרת, הממשל הפדרלי לא הייתה לו כנסייה רשמית, וזה ההפרדה במרכאות כפולות שדיברו עליה. אבל ההשוואה הזאת היא לא נכונה, כי ארצות הברית היא לא מדינה נוצרית, היא מדינת כל אזרחיה. אנחנו מדינה יהודית, ולא מדינת כל אזרחיה. אבל היא תפסה את עצמה כמדינה נוצרית ב-200 השנים הראשונות, ב-150 השנים הראשונות. ממש אבל הם לא הצהירו אף פעם ולא התחייבו להיות מדינה נוצרית. הם לא רצו לבחור בכנסייה ספציפית שהיא הכנסייה הרשמית, כי הם אמרו, הדת כל כך חשובה לנו, שאם אנחנו נבחר בכנסייה אחת שהיא הכנסייה שכולנו שואפים להיות כמוה, האם יש הצהרה שארצות הברית היא מדינה נוצרית? יש המון הצהרות. לא, מטעם ממשל, מטעם מקימי מייסדי מדינה, מייסדי ארצות הברית. בפרוטוקולים של הכינון של החוקה יש אזכורים כאלה ואחרים לאלוהים ולנצרות ודאי, אבל לא בהחלטות עצמן, לא בהחלטות שהן... אצלנו בהחלטות עצמן באבן היסוד זאת מדינה יהודית. אני מסכים. אז לכן הדוגמה שלך לא רלוונטית, זה מלכודת. עצם העובדה שהשווית מדינת ישראל מדינה יהודית עם מדינה מערבית שלא מחייבת כמדינה נוצרית, זאת השוואה לא נכונה, נופל. אצלנו אבן היסוד זאת מדינה יהודית, אפליה מתקנת. באנו להגיד, חזרנו לציון לייהד את המקום. הם לא באו לארצות הברית לנצר את המקום. הם כן. הם באו לבוא ולהראות כמה האדם הלבן הנוצרי, והם גם היו מאוד מאוד מאוד, נקרא לזה, מיסיונרים, שלחו מיסיונרים של עצמם. הם לא באו לנצר כמדינה נוצרית, איש יקר, לא. אתה יודע מה, אז הבריטים ודאי באו לנצר את העולם, לתלות בדגל שלהם יש 3 צלבים. לא, אנחנו מדברים על ארצות הברית, אתה הולך על משהו תיאולוגי, כמדינה, היא לא מדינה נוצרית. היא לא מתחייבת להיות מדינה נוצרית. אנחנו מתחייבים להיות מדינה יהודית. כארצות הברית, כלומר כהרבה ארצות שמאוחדות יחד בייחוד פדרלי, הם לא באו לנצר, אבל האנשים שם, האנשים והסטייטס עצמם באו.
נכון, לכן אני אומר, אם אתה מדבר על מדינה כמדינה, ההשוואה שלך היא לא תקשיב, נכונה. עד היום ילדים אמריקאים בבוקר אומרים I pledge allegiance to the flag of the United States of America and for the republic for which it stands one nation under God undivided. זאת אומרת, מי שלא מבין את האנגלית, אז אני מצהיר אמונים, I pledge allegiance to the flag of the United States of America. בקיצור, הם אומרים שהאומה הזאת היא מתחת לאלוהים, זה כתוב להם על הדולר, זה משהו מאוד מאוד מאוד, לא, הסמליות של אלוהים נמצאת שם. לא. למה לא? למה לא? כי הם מצהירים על אלוהים, אתה מצהיר על נפש יהודי הומיה. לא. יש הבדל, שנייה, בוא נסכים, יש הבדל. בהחלט שיש, לכן הפתיח שלך זאת המלכודת שלך. לא שיש הבדל, זה עצום, זה עולם, לכן אפילו שנתת את הדוגמה חיזקת אותי, הם הולכים על אלוהים, אני ואתה הולכים בהמנון על נפש יהודי הומיה, אין מה להשוות, פסול מיסוד, לכן מה אני אומר, השיח הזה נכנס בתוך החברה הישראלית כשיח נוכרי לחלוטין. השיח שלך הוא שיח נוכרי מיסוד. מיסוד הוא שיח נוכרי. אין. אנחנו חזרנו לציון כי נפש יהודי הוא מיה. זה כל הסיפור. אז אני אגיד את זה אחרת. עכשיו אני ממשיך. אם החילונים בארץ היו ליברלים בנוסח של ארצות הברית במאה ה-19, לא הייתה להם שום בעיה כבני אדם אישיים. אני לא מדבר על עם קפלן, עם יום כיפור בכיכר דיזנגוף, לא היה להם שום בעיה, כי הם אומרים הרי אמריקה עד היום היא האומה המערבית הכי דתית שיש בעולם. זה לא איזה אומה מנוכרת. לא רלוונטי, שאתה שמת על איזה אים פנטזיונרי. אני מדבר על עובדות. ההשוואה העובדתית שלך מול ארצות הברית זאת המלכודת, כי אנחנו לא באותו אבן היסוד מול ארצות הברית. ברור שאין שום מקום לבוא ולפוצץ תפילה של יום כיפור במדינה יהודית בארץ ישראל. נתת את הדוגמה של את ההמנון של ארצות הברית, או מה שהוצאת. את הצהרת שבועה לדגל של כל בוקר. זה לא אותו, בכלל זה לא אותו אבן יסוד. אני אגיד לך, למה אני להפוך את זה ברשותך עוד דקה. לא, תן לי 20 שניות, אני רק אומר משהו על ארצות הברית עד שנות ה-60. בארצות הברית עד שנות ה-60, בכל בתי הספר הציבוריים, למדו תנ"ך. תנ"ך כמקור המוסר העליון הנוצרי. וזה היה מימון מדינתי לאותו לימוד תנ"ך. ואז בבית המשפט העליון האמריקאי. אתה לא מפריך את מה שאני אומר. אתה מספר את הסיפור של ארצות הברית. אוקיי, תמשיך את הטיעון. לא, כאילו, אני הצלחתי להסביר את עצמי, אתה הגעת לסוף דעתי, אתה לא מפריך אותי. יאללה, אז בוא תמשיך, כי אני לא הבנתי למה אני מפריך אותך. אתה חיזקת אותי. אז בוא תסביר. כי הם מדברים על אלוהים, הם לא מדברים על דת. המוסדות השלטוניות של ארצות הברית, הם לא דוגלים במדינה נוצרית. המוסדות הפדרליים לא דוגלים, אבל המדינות עצמן כן דוגלות. או לפחות דגלו במאה ה-19. המוסדות של מדינות עצמם. כן, מתחייבות למדינות נוצריות. כן, אני אראה לך מהחוקה של מסצ'וסטס, בינתיים תשלים את הטיעון, אבל אני אקריא לך איזשהו פסקה, אני מקווה שזה פה בספרייה מאחוריי, אם פה אני אקריא, אם לא, אז אני אשים את זה למטה. כאבן היסוד. כן, הנה מצאתי את זה, אני אקריא לך את זה עוד מעט, אבל בוא תמשיך, תגיד רגע את ההשוואה למדינה היהודית, ואני אקריא את זה עוד שנייה. אוקיי, אז מהחוקה של מסצ'וסטס, משנת 1780, שנכתבה על ידי ג'ון אדמס, יש פה את הפסוק הבא. It is the right as well as the duty, זו הזכות וגם החובה של כל האנשים בחברה, באופן ציבורי, בכל זמן ועידן, לעבוד את הישות העליונה, הבורא הגדול והמשמר של העולם, ושום אדם לא, אסור לו לפגוע או להפריע או לשבש את החירות הזאת ואת היסוד של עבודת האלוהים,
זה פסוק אחד, שהדבר המרכזי פה זה עוד לא החובה, נגעת לליבו שנייה, שלי. החובה לעבוד את אלוהים, לא הזכות, החובה כתובה עדיין פה. לא נגעת לנצרות. רגע, והדבר השני זה העושר של בני האדם בשביל ליצור את החברה וגם את הממשלה, תלוי באופן הדוק באדיקות דתית ובמוסר. עכשיו, אדיקות דתית ומוסר... עדיין לא נגעת בנצרות. אבל במאה ה-19 כשדיברו... אין, אח שלי, אין. תקשיב, אני מבקש ממך להשאיר את זה לחילוניים ליברליים, בדיוק את הקטעים האלה. אל תחתוך. לא, אבל זה לא הליברליזם, זה לא, אני לא חותך. אין נצרות, אני לא מדבר על זה לא הליברליזם של היום, זה ליברליזם אחר. לא, רגע, אין נצרות, איש יקר. אין נצרות. אין נצרות באופן מפורש. חיוב של מדינה, חיוב של אמריקה לנצרות. אבל אבן היסוד שלנו אומר מדינה יהודית. אין ספק, אנחנו משהו אחר לגמרי. לכן אנחנו לא שם. עם ישראל, תרדו מהעץ המתמערב הנוכרי. אנחנו לא שם. אנחנו באים ואומרים ונופלים ומצדיעים והמנון אומרים נפש יהודי הוא מיה. אנחנו לא שם חברים. אפילו במשאצ'וסט אנחנו לא שם. עכשיו מה הסיפור? הלכנו לאיבוד, אני תמיד אומר את זה. אנחנו צריכים להישען על אותו לאומיות היהודית. הספרים האלה שאתה בא איש יקר להציג, אנחנו לא שם, כי לא רשום את זה. ומפאיניקים, אצלניקים, פלמחניקים, לכניקים, זכרם לברכה, במגילת עצמאות הבינו את זה שאנחנו לא שם. הם לא רשמו סתם מעל 20 פעמים מדינה יהודית. עכשיו מה הסיפור? שרושמים את כל זה שלא מופיע בספר שלך איש יקר, כי אנחנו לא שם. זאת האמת. זאת האמת. מה הסיפור? שבאים ואומרים התיישבות יהודית, נכון? כן. מפאיניקים אמרו התיישבות יהודית וביטחון. בשבילהם התיישבות יהודית היה שווה לייהד את האזור. מדינה יהודית, היהודים חזרו לציון כדי לייהד את ציון, אוקיי? כי הם היו הלאומיים. החילוני ליברל של היום באותו מוסדות, אם אני אומר לייהד אזור, מה הוא ידביק עליי? דבר ראשון, יהיה לו צמרמורת, ואתה גזען פשיסט מסוכן. נכון, שהוא צודק, בעולם הנוכרי, הליברל החילוני, שיש שוויון בין מוחמד לישו למשה, לייהד אזור זה פשיסטי וגזעני. שהאדמה הזאת שווה בשווה לכולם. אז נכון, הוא צודק, בעולם החילוני ליברל הנוכרי זה גזענות. אבל אנחנו באנו לפה כדי לייהד את האזור. ייהוד של האזור של מדינה יהודית זה לא גזענות ופשיסטית, זה אפליה מתקנת של 2500 שנה להיות בגלות. עכשיו מה הסיפור עוד יותר? שבגלל שהייהוד הזה לא מדרבן את העולם החילוני ליברל ונשמע גזען ופשיסט, אז קראו לייהוד הזה למתיישב, קראו החלוץ. היום למתיישב מה קוראים לחלוץ? נער גבעות מתנחל. מתנחל, במצב היותר גרוע, מתנחל מסוכן. גבעות. כן. אז התנחלות בעיני החילוני לאומי, מפאיניקים וכדומה, היה חלק מנחלת אבותינו. היום התנחלות זה מילת גנאי בתור נוכל שגוזז קרקעות. העולם החילוני ליברל זייף את כל המונחים הקדושים והנעלים של לאומיות היהודית. גמר, חיסל. עכשיו מה הסיפור? אני אומר תמיד, דיברתי גם בטקס ריבונות שהייתי שם. מה הסיפור? החילוניים שהיו לאומיים ידעו התיישבות יהודית וביטחון. כי לייהד אזור מביא ביטחון. זה שעידו ורותם ויוסקלה ושפרלה מתפשטים על האזור,
ושמים עוד מגלצ'ה, ועוד בית כנסת, ועוד מקווה, ועוד קניון, ועוד בר, זה מייחד אזור, מביא עומק אסטרטגי, מביא אחיזה בשטח. אנחנו מתקדמים קדימה, והאויב הולך אחורה. לכן התיישבות אמרו וביטחון, כי התיישבות מביא ביטחון. עכשיו בגלל שהחלק הראשון פוסלים אותו התיישבות, והפכו אותו לגזענות ולהתנחלות, מה עושים? מחזירים קרקעות, מצטמצמים, נכון? יצאנו מגוש קטיף, נכון? עכשיו בגלל שמצטמצמים בקרקעות, מה אדונים החילונים ליברלים המציאו? צבא קטן וחכם. נכון? אם אתה מצטמצם בקרקעות, אז אתה לא צריך צבא גדול. אתה צבא קטן צריך. וגם חכם. יש טור דעה של אלוף בריק, הוא מסביר כמה חתכו מצבא. והקטינו. גמרו את צבא. עד כדי כך שבשביעי לעשירי לא היה צבא בדרום. גמרו. צבא קטן. ואז אמרו חכם. שמו איזה גדר אלקטרומגנטי עם דאווינים ופוזות שלו ותמונות של אותם שנים הראשונות עם הגנרלים, יש לנו גדר אלקטרומגנטי. אבל זה לא יעזור. למה? כי מוחמדים הגיעו כפכפים, אנאלפביתים עם בימבות ודחפורים, הופה הורידו. למה? כי אנחנו במזרח התיכון, חילוניזם, ליברליזם לא הולך. אני אגיד לך למה, לא בגלל מזרח תיכון, לא הכל תרבותי, כי התעלמו מתורת קרב, מתצורת קרב שנקראת קרב הגנה, שהיא בת משהו כמו 5,000 שנה. לא אמרתי תרבותי, אמרתי אידיאולוגית, שאתה אומר תורת קרב זה תפיסה אידיאולוגית. לא, זה מקצוע הצבאי, זה אני למדתי בבה"ד 1 בשיעור הראשון, מלמדים אותך מה זה קרב הגנה. קרב הגנה דורש עומק, דורש. אי אפשר שקו המגע הוא גם קו העצירה האסטרטגי, אין דבר כזה. לא בבה"ד 1 ולא בקורסים יותר מתקדמים של הצבא, הם פשוט הלכו נגד הדוקטרינה, נגד המקצוע הצבאיים הלכו. בלגיה וצרפת דורש תורת קרב מסוג הזה? כל מקום מאוים דורש תורת קרב מסוג כזה. כל מקום שיש אויב מעבר לגדר ואומר אני אשמיד אותך, לא משנה אם הוא רציני, לא רציני, אם הוא אידיוט, אם הוא דגנרט, אם יש לו רק טרקטור אחד קטן, דורש את זה. השאלה אם אתה אדם רציני או לא אדם רציני. מקבל, באיפה אירופה יישמו את תורת קרב הזה? הם לא מיישמים והם עומדים להיחבש מהאויב הראשון שיבוא אליהם. כי הם מערביים. לא, אבל המערב הוא הסיביליזציה הלוחמת הכי טובה אי פעם בתולדות האנושות. ברמה אני אגיד לך למה. בוא נתווכח, יאללה. במזרח התיכון, איזה מערבי נשאר? עזוב היום, אבל כל פעם שהיה... לא היום, בכלל. מזרח התיכון, מי שהחזיק מעמד הכי הרבה זה המוסלמים. רומאים התקפלו. מי עוד? אשורים פיניטו. כל פעם שהיה קרב בין המערב, כל פעם שהיה קרב בין המערב לבין אומות אחרות, אז המערב ניצח. שהיה קרב, שהיה פנים בפנים, שהיה שדה קרב, שהיה עימות צבאי. אני חייב, לא מדבר איתך על מגמות, המגמות של המערב הן זוועה, הדמוגרפיה זוועה, האמונה בדת. למה הם לא החזיקו מעמד במזרח התיכון? תסלח לי, מי כבש את מי? המזרח התיכון נכבש על ידי הבריטים והצרפתים, או הבריטים והצרפתים נכבשו על ידי המזרח התיכון? אני לא מדבר איתך על ידי הגירה, אני מדבר איתך על לחימה בשדה הקרב, לא על הגירה. מוסלמים כבשו, הייתה תקופה. אבל הם בסופו של דבר הפסידו בקרבות, גם בקרבות בצרפת. וגם נוצרים כבשו את מזרח התיכון, ובסופו של דבר הנוצרים הפסידו ויצאו. אבל מי כבש את מי? זאת אומרת, תראה, הנוצרים באו ואמרו, אנחנו כובשים את לב האימפריה המוסלמית, והצליחו. נכון, בסופו של דבר הם התעיפו מפה. ובסוף יצאו. נכון. וגם מוסלמים באו וכבשו את רומא ואת ספרד, ובסוף יצאו. לא, הם לא יצאו. הם לא יצאו, הם הפסידו צבאית. לא, את ספרד הם כבשו. אבל הם הפסידו צבאית. זאת אומרת... כבשו. המוסלמים הגיעו לשערי אוסטריה. רגע.
איש יקר, אתה מסכים איתי שמוסלמים כבשו את ספרד? צבאי כבשו? כבשו לא רק את ספרד, גם חצי מצרפת כבשו. אז הם לא הפסידו, בסוף לא החזיקו מעמד, יצאו. אותו דבר, נוצרים כבשו את מזרח התיכון, בסוף לא החזיקו מעמד ויצאו. פשוט מאוד. נכון, ולכן אנחנו צריכים לבחון את הקרבות האלה אחד אחד. לכן אם זה נכון, הם לא רק ניצחו. אם אתה מסכים עם האמירה שלי, נוצרים לא ניצחו. הנוצרים... היו תקופות שניצחו והתקפלו, בדומה גם מוסלמים היה להם תקופות שניצחו והתקפלו. הם ב-50-50. הם לא 50-50, כי במאה ה-19 כמעט כל העולם, משהו כמו 80% מהשטחים בעולם, הוחזקו על ידי אימפריות נוצריות. הקולוניאליזם היה קולוניאליזם נוצרי. כי אתה רואה רק את המאה ה-19. לא, אבל אני אומר, מעולם האסלאם לא קבע 80% מקרקעות העולם. כיום המערב בצרה צרורה, ויש לו עייפות תרבותית נוראה, והוא שונא את עצמו, ועוד הרבה דברים שהם מעידים על מחלת נפש קשה מאוד. אבל זה לא עניין, זאת לא בעיה צבאית, זאת בעיה תרבותית, כפי שאתה כל הזמן מדבר עליה. אני רק אומר, ברמה הצבאית... זה מה שאני אומר. אני מחזק אותך, בהחלט. אני רק אומר שהבעיה היא תרבותית, הבעיה היא לא צבאית. צבאית, המערב עליון על כל השאר. כי הם לא יכולים להחזיק מעמד עם חילוניזם, ליברליזם. נכון, אני מחזק אותך. לכן ששאלת אותי למה יש לי בעיה עם חילוניזם, ליברליזם, זה. כי עם ליברליזם וחילוניזם אי אפשר להחזיק מעמד מול האויב. במיוחד שאתה מגדיר את האויב בצורה כל כך כושלת, כי בעצם האויב לאורך כל ההיסטוריה הצבאית אי פעם, תמיד היה העם השני, לא הכוחות הלוחמים של העם השני, שלובשים מדים ובדיוק מכוונים אליך אקדח. זה לא הגדרה של אויב. לכן ימים אמרתי, אויב שלנו זה לא חמאס, זה עזה. כמו שהאויב של אוקראינה, זה לא הממשל הפוטיני והצבא ווגנר, אלא זה רוסיה. והאויב של רוסיה זה אוקראינה. כולם, עד התינוק האחרון. נכון. אבל עולם החילוני ליברל רוצה לשקר לעצמו ולשקר לכולם. לייצר איזה מצב דמיוני מסולף שהוא לא קיים. ולכן הם לא יכולים לנצח. 30 שנים האחרונות של מדינת ישראל לא ניצחנו. פשוט מאוד. פשוט מאוד. יש ב-30 שנים האחרונות כל הגנרלים וכל הפוזות ודאוויני וממשלות מימין עד שמאל הפכו את העם ליו-יו. יו-יו מקלט, יו-יו ממד, יו-יו עבודה. החזירו שטחים, נתנו שטחים. התפססות של חמאס בעזה, התפססות של חזבולה בצפון, אין ניצחון. מי ניצח? רק ב-30 שנים הראשונות, שהתפיסה הייתה תפיסה רוסית, סובייטית, מפאיניקית, תפיסה של ילדי השכונה, שהבינו מה זה אזור של מזרח התיכון, כי הם היו מאותו שכונה. אז שאלת אותי, למה יש לי בעיה תמיד נגד חילוניזם, ליברליזם? בהמון סיבות, תפיסתיות, תרבותיות, תיאולוגיות, הבנת הנקרא של מזרח התיכון, מדד וסרגל המוסר שלא מתאים למזרח התיכון. אני חושב שזה לא מתאים לשום מקום. זאת אומרת, אם האמריקאים היו נלחמים ביבשת אירופה, ביבשת אמריקה, עם הסרגל הערכים הנוכחי, הם לא היו משתלטים על כל היבשת, על שני החופים. הם היו נשארים אי שם, ואומרים לאינדיאנים סליחה, ומסתלקים משם חזרה לאירופה. זאת אומרת, הבעיה עם חילוניזם ליברליזם, כפי שאתה מדבר, זה יותר מכל הדמוגרפיה. זה חוסר רצון לחיות, חוסר רצון להביא את הדור הבא, לרצות לראות בנו כבני אדם, כברכה, בעם שלנו כברכה. אתה רואה בעוד ילדים בתור משהו שמזהם את העולם ופוגע בכדור הארץ. הבעיות האלה גם נכנסו לפיקוד. יש נייר אסון שקוראים לו רוח צהל וקוד האתי. באחד המשפטים שלו רשום מחויבות לערכים אוניברסליים וכבוד האדם. באמת? קראתי את רוח צהל המון פעמים. שנייה, בוא נפתח את זה רגע. אני לא מוכן ככה... העמוד השני שלו. וואי, אתה צודק. אני יודע שאני צודק. לא, אבל אתה יודע. זאת כללה משמיים.
ערכים אוניברסליים, מה זה? ערכים של רוסיה, רגע, אני פותח. רוח צה"ל כוללת יונק מארבע מקורות, מסורת צה"ל ומורשת הלחימה שלו כצבא הגנה לישראל, מסורת מדינת ישראל על עקרוני הדמוקרטיים, חוקיה ומוסדותיה, מסורת העם היהודי לדורותיו, ערכי מוסר אוניברסליים המבוססים על ערך האדם וכבודו. רק שנייה עכשיו, תשאיר את הנייר הזה, הנייר הזה, החלק הזה הוא כללה משמיים. מה זה עקרונותיה הדמוקרטיים? איזה דמוקרטיים? דמוקרטיים ליברליים, דמוקרטיים שמרניים, איזה דמוקרטיים? מה זה חוקיה ומוסדותיה? יש אין סוף פרשנויות. פה רוח צה"ל צריך להיות רוח של ניצחון, לשלט את האומה היהודית, להבטח את ביטחונה של עם ישראל, לדורי דורותיה וכולי. רשום ערכי מוסר אוניברסליים המבוססים על ערך האדם וכבודו. תקשיב, שאומרים ערכי מוסר אוניברסליים, איזה אוניברסליים? איראן, טורקיה, רוסיה? לא. איזה אוניברסליים? אפריקה? לא. לאיזה ערכי מוסר אוניברסליים רוח צה"ל פה מתייחס? למדינות מערביות. לכן שאליהו יוסיאן אומר רוח צה"ל הוא נייר נוכרי, הם מתעצבנים. שולחים את יוסי לעזה להילחם מול מוחמד, המפלצת של 7/10 שאנחנו מכירים איזה חומר הוא, על בסיס מה? ערכי מוסר אוניברסליים, דגם שוודיה. ואז למה אומרים 30 שנה אנחנו לא יכולים לנצח, להביא ניצחון? עכשיו תיקח בדיוק את הנייר הזה, אוקיי? באמן יש אירוע בשם הפללה. הפללה? מה זה אומר? הפללת אויב. מה זה אומר? זאת אומרת, באים ואומרים, מוחמד כלשהו הוא מחבל. צריך לתפוס אותו, לחסל אותו. אמן יושב שמיניות באוויר עושה, משקיע אמני, מודיעיני, חולי, מוצא את מוחמד ביום כזה וכזה, בבניין כזה וכזה. עכשיו צריך לשלוח חיל האוויר להוליד את הבניין. ערכים אוניברסליים של פרקליט הצבאי אומר הופ, רגע. כמה חפים מפשע יש בבניין? זה לא סוגיה של חפים מפשע. אוקיי, עכשיו הולכים, בודקים. שוב פעם, עבודת כמנות ואמן, מתברר 27 אנשים יש שם. פרקליט הצבאי על בסיס ערכים חילונים ליברליים, אוניברסליים וכל השטויות כאלה, בא ואומר 27 אנשים שנמצאים בבניין, זה לא מידתי. זה לא מידתי בשביל להוריד את מוחמד, עוד 27 על הדרך מורידים. עכשיו מי קובע מה זה מידתי או לא? מידתי שלי הוא שונה ממידתי שלך, ומידתי שלנו הוא שונה מפרקליט הצבאי. אז לא מאשרים. ברגע שלא מאשרים, מה יוצא? מוחמד הזה יוצא. עכשיו לך תתפוס אותו בהזדמנות אחרת, איפה אתה מוצא? עד שאתה מוצא אותו, לך תדע עוד כמה פיגועים הוא יעשה. יש אופציה שנייה יותר גרועה, אתה שולח חיל רגלי כדי לחסל. ברגע שאתה שולח חיל רגלי לחסל, אתה מעלה את רמת הסיכון אצל חיילים שלך. זאת אומרת שאני אומר ערכים חילוניים ליברליים, הם רוצחים את עם ישראל, מתעצמנים. בית חולים שיפה אותו דבר. בית חולים שיפה על פי חוק בינלאומי מותר להוריד, כי הפך ליעד צבאי. למה לא מורידים ערכים אוניברסליים? ולא יספרו לנו ארצות הברית, כי זה סיפור אחר ובכלל לא קשור לארצות הברית. על פי דין בינלאומי מותר. ואין סוף בעיות אחרות מתוך הרעיון המסולף והמתואב הזה. ואז מתעצבנים, למה אליהו יוסיאן רשם ערכים חילוניים ליברליים זה סרטן בגוף האומה היהודית? כי זה הורג אותי בתור חילוני, חלילה. הורג אותך חלילה בתור דתי. הורג את השכן בתור מסורתי. זה כבר לא משנה. הערכים שהם נוכריים, שהם לא מתאימים לאזור הזה, גומר אותנו מבפנים. כן, אני חושב שזה לא מתאים מול שום אויב. זאת אומרת, אני לא מכיר שום צבא שהצליח לנצח אם הוא עשה הפרדה בין אזרחים, so called, שוב, בין גורמים שכרגע לא הפללתי, לבין גורמים שהם מופללים. כי
זה לא סוגיה של חפים מפשע, אין פה משפט, אנחנו במלחמה, מלחמה היא לא משפט, מלחמה אתה לא הורג מישהו כי הוא אשם בפשע נגד בלה בלה בלה, לא, הוא רוצה להרוג אותי, או הוא כאומה רוצה להרוג אותי, אז אני הורג אותו, מחסל אותו, מגרש אותו, גורם לו נזק, רוצה לגרום לו לבכות, ולא בגלל שמגיע לו, אלא בגלל שאני אוהב את הילדים שלי יותר מאשר שאני אוהב את הילדים שלו. אז החלק השני של הבעיה בעולם הליברל, כי עכשיו, אני חושב גם יש איזה, אתה שוב פעם נכנסת לכביש של הערכים שלהם. שוב? כי עכשיו, אני מרגיש. אוקיי. תן לי לנסות. יש לך חושים חדים, אתה איש מודיעין. כי ברגע שבאים ואומרים כוח הרתעה, מה זה אומר כוח הרתעה? כוח הרתעה זה לא בא ממידתיות של עולם הליברל. אויב נתן לי סתירה, אני נותן לו סתירה כי זה תהיה מידתי. כוח הרתעה בא ואומר, אויב שבר לי את היד, אני שובר את היד של כל הכפר שלו. ככה יש הרתעה. למה? כי אין מידתיות. ברגע שאתה שומר על אי מידתיות ברמות על, אז אתה יכול לשמור על הרתעה. ברגע שאתה שומר על מידתיות, אתה לא יכול לשמור על הרתעה. ולכן שאתה אומר מוחמד הוא האויב אז אני מטפל במוחמד, זה לא מביא הרתעה. ברגע שמוחמד הוא אויב, ואתה תטפל במוחמד ובן של מוחמד ודוד של מוחמד ובני דודים של מוחמד ובנות דודות של מוחמד, אז יש כוח הרתעה. מפאיניקים קראו לדבר כזה שאליהו יוסיאן אומר, פעילויות תגמול. קראו לזה נקמה. בפרוטוקולים שלהם, תיקחו כוס קפה, לכו לארכיונים של מפאיניקים לעילוי נשמתם. אני מציע לכל הצופים בעתיד, לעילוי נשמתם, תקראו פרוטוקולים של מפאיניקים. היו תופסים, כפר X היה מפריע לתושבים יהודים. היו שולחים 3-4 מפאיניקים לוחמים לכפר, לילה אחד היו שולפים 4 מוחמדים מהמיטה. אקראי, על הדרך, יאללה בלה. והיו תולים אותם מהיד לעצים, בכניסה לכפר. היו אומרים, השייך, האיש המכובד של הכפר, צריך לבוא, ללחוץ יד, להתחייב שלא מפריעים לנו יותר. אם לא, היו משאירים את 4 מוחמדים למעלה על העץ. עכשיו תתאר לעצמך כפר שלם צריך ללכת 5 בבוקר לעבודה. מה היה רואה? היה רואה את הגופות שלהם? לא את הגופות, 4 מוחמדים עדיין חיים על העץ. כן, צועקים. נכון, אז מגיעים, מתחייבים, השייך מגיע לוחץ יד, אנחנו לא מפריעים לאבן אליהו, היו מורידים את 4 מוחמדים. עזוב, בהגנה היה איזה עניין שהתעסקו עם אחות של מאיר הר ציון, הוא הלך יחד עם עוד חבורה, וסירס את אותו אחד שהתעסק עם אחותו. סירס אותה. עשו לא רק אותו, אלא אני חושב שעשו גם ניתוחים לשאר החברים שלו, ליצור הרתעה, האנשים האלה לעולמי עד לא יהיו בוועד הורים. יש לי פודקאסט, הבאתי תיעוד על יחידת סירוס. אם אתה רוצה לשתף שיראו, מה זה היה? לא, זה היה דבר מאוד מאוד ברור הדבר הזה, הנה, אני אשמיע את זה. הנה, יש תרשום אליהו יוסיאן בן גוריון, יש לי תוכנית באקטואליה יהודית איזה 20 דקות. הנה זה. סליחה? אתה שומע? כן, זה. תקשיב. ככה ניצחו. נכון. אמת. בוא נראה את זה עד הסוף, זה עוד 40 שניות. שי זה שבק. היו 3 אנסים, אחד ברח לדמשק, השני ברח לירדן, תבין כמה שקשקו מהם, ברחו. עכשיו הדבר הכי מעניין זה באמת שזה לא סתם כמה בנדיטים, זה הפיקוד העליון.
זאת הייתה תוכנית צבאית מסודרת, שלא סתם, זה ראש הממשלה החליט עליה, זה לא איזה, אתה יודע, זה מפקד סורר שהלך נגד רוח צה"ל. מייסדי מדינת ישראל, בן גוריון בכבודו ועצמות, הם היו תחת פיקודו. בן גוריון הביא, הם מספרים, צוות רופאים הביא, לימד אותם איך לצרס. עכשיו החילוני ליברל, שיושב על כל גרגיר וגרגיר של מדינת ישראל, בזכות האנשים האלה, שפון שפון רוצה להיות לי שוודיה פה. לא הולך, לא הולך. ואז אומרים למה לא מנצחים? איך מוחמדים דפקו לנו בדלת ב7/10? הם חיים בסרט. כן, האמת אפשר להגיד שתורת הקרב של ישראל, או תורת ההגנה של ישראל, שבנויה על התראה, שאתה וחבריך ב8200 נותנים, התראה של אותה נגדת שאומרת, חבר'ה, יש סכנה, ואחר כך, אחרי ההתראה הזאת, אנחנו עוברים להכרעה, וההכרעה היא כל כך חזקה, שהיא יוצרת הרתעה, אבל אם בשלב הלחימה אנחנו משתמשים בעקרון המידתיות, אז אי אפשר להגיע אף פעם להרתעה, כי אם הוא נתן לי כפה, אני נותן לו כפה. אבל בגלל שאני כל כך חזק, אז נתן לו כפה חלשה, כי בעצם אני צבא טכנולוגי, ויש לי הרבה אמצעים, אז נתן לו כפה חלשה, ואז הוא אומר, מה, אני מבחינתי לכתוב כפה חלשה ממנו, אני נתן לו כפה עוד יותר חזקה. בקיצור, זה מעגל בלתי נגמר. באחד הרעיונות, דווקא מרדכי קידר דיבר על זה שהאלמנט של הקרקע הוא מאוד מאוד חשוב, לא רק ההרס של מבנים, לא רק הסירוס או דברים כאלה, אלא הקרקע. אתה יודע לספר לנו מה כל כך חשוב בקרקע בעיני הערבים, בעיני מוסלמיות? לא, למה בעיני מוסלמיות? בעינינו גם מאוד חשוב. לא, ודאי, אבל אנחנו שכחנו. לא, אני מדבר על קרקע שכחנו כהרתעה מהשמיים שקוראים לזה חילוניזם, ליברליזם. תקשיב, אנחנו אמרנו מעל 1500 שנה עד שנה הבאה ירושלים הבנויה. 1500 שנה אפילו יותר, אנחנו רצינו רק את הקרקע של ירושלים, לא את הקרקע של ברלין ולא צרפת ולא לוס אנג'לס. אני אגיד רגע למה אני שואל את זה, ואני בכוונה קוטע אותך, כי יש הרבה אנשים שסופר שכחו, גם אם ישמעו מאות שעות את אליהו יוסיאן, הם לא יזכרו, כי הם לא מחוברים למסורת. אבל אם אתה תגיד להם טיעון ביטחוני של הערבים מבינים כוח, הערבים מבינים לקיחת קרקע, הם יגידו לך, טוב, נו, אם הם מבינים את זה, אז טוב, ניישב שם בשביל, כעונש להם, לא כשמחה לנו שיש שם יהודים עם פאות. לא מעניין אותי יהודים עם פאות. מעניין אותי להעניש את הערבים על 7 לאוקטובר. לכן אני שואל את השאלה. יש תפיסה, שאני אמרתי את זה בערוץ 14. אמרתי טקס ריבונות שהשתתפתי, התפעסתי. כי ראיתי רק חובשי כיפה, הדתיים, המשיחיסטים. אמרו לי למה? אמרתי תקשיבו, את גוש קטיף, שאני קורא להם חלוצים, פינו, גירשו, בעיניהם המתנחלים. אנחנו איבדנו קרקע, שמביא עומק אסטרטגי, וברגע שאיבדנו קרקע, מי התקדם קדימה? מוחמד. ואז יצא מצב, בגלל שגירשנו את החלוצים, מוחמדים באו ודפקו בדלת של הנאורים. בכפר עזה, קיבוץ בארי, על פי סקרים של אותם שנים, 95% מכפר עזה תמכו בהתנתקות. יש בוויינט, בגוגל, אם מישהו רושם, עולה. אוקיי? אמרתי ברגע שמפטרים, מגרשים את החלוצים, מוחמדים ידפקו בדלת של הנאורים. ואז אמרתי כל מי שלא משתתף בטקס ריבונות, מרעננה, מכפר סבא, מהרצליה, הדגם הנאור, החילוני ליברל, פעם הבא תזכרו, תשתתפו בטקסים של ריבונות, התיישבות יהודית בשטחי C, סיפוח, כי אם יום מן הימים חלילה יגיע ותהיה התנתקות שם, או הסדר מדיני כלשהו שם, או שתי מדינות לשני עמים יענו שם, אם יהיה גירוש של החלוצים בשטחי C, מוחמדים ידפקו לכם בדלת. אל תחשבו אתם הנאורים וצריך התנתקות משטחי C, או שטחי C אין לו ערך.
אנחנו מאבדים עומק גיאופוליטי על ידי גירוש של החלוצים, ואז יום יגיע, בדומה לגוש קטיף, שמוחמדים יבואו וידפקו לכם בדלת. אתם חייבים להיות הראשונים, כתף על כתף, יחד עם חובשי כיפה החלוצים, להשתתף בכל הטקס של ריבונות וסיפוח והתיישבות יהודית. עכשיו, איך אמרת? לא במבט הדתי שלו, אלא אמרתי במבט הביטחוני שלו. שנייה, עכשיו ברור שלקרקע יש חשיבות ביטחונית, זה אתה יודע השיעור הראשון כמו שדיברתי בבה"ד 1, אני שואל האם מעיניים לא ביטחוניות, אלא מעיניים תרבותיות ערביות, יש לשטח, לא, מעיניים תרבותיות. אפילו יותר מתרבותי, דתי, על פי אסלאם, יש דארול חרב ודארול כופר. דארול חרב זה אדמת אויב, ודארול כופר זה אדמת כופרים. עצם העובדה שמדינת ישראל נמצאת, הקרקע הזה, נמצאת בידיים של יהודים, מוגדר דארול חרב ודארול כופר. אדמת הכופרים. כל עוד הם לא משחררים את האדמה הזאת מידי האויבים והכופרים, שזה אנחנו, יש מלחמה. תפיסה תיאולוגית דתית עמוקה מאוד. דווקא עם התיישבות, או שאין קשר להתיישבות? התיישבות הרי ברור שהוא מביאה ביטחון, כמו שדיברנו מקודם, אבל זה יהיה עונש יותר גדול מבחינתם, שתהיה שם התיישבות, מאשר ששורת צה"ל? ברגע שאתה עושה התיישבות יהודית, זאת אומרת, אתה הופך את דארול אסלאם, את אדמת המוסלמים, אתה הופך אותו לדארול יהוד, אדמת היהודים, לדארול כופר, אדמת הכופרים, לדארול חרב, אדמת האויבים. זאת אומרת, פעם ראשונה אתה השגת עומק גיאופוליטי, אבל פעם שנייה מה עשית? אתה הפכת את אדמת האסלאם לאדמת הבני יהוד. זה פי 1000 יותר עונש. עצם העובדה שמוחמד רואה יום למחרת, פעם היה פה דארול אסלאם, היום זה דארול יהוד, המוחמד הזה הוא מת 1,000,000 פעמים כל יום. העונש הזה לעזתי הוא פי 1000 יותר גרוע. כי אתה מעניש אותו ענישה תיאולוגי, אתה מעניש אותו ענישה אידיאולוגי, ולא רק ענישה ביטחונית. יפה, אז בנימת האצבע בעין, שאני מאוד רוצה להכניס המון אצבעות בעין לאותם עזתים שהשתתפו, ולאותם עזתים שחילקו סוכריות, ולאותם עזתים שמחונכים על ברכי הנאציזם הנורא הזה, מאוד כדאי באמת שנכניס להם כמה שיותר אצבעות, ושנגרום להם סבל נורא על מה שהם גרמו לנו, וגם שנוכל כמובן, לא רק לנקום בהם, כמו שמגיע להם, אלא גם, אתה יודע, הנקמה בסופו של דבר היא לא באה רק משנאת הרע, היא באה גם מאהבת הטוב. אני מאוד אוהב את הילדים שלי, אני מאוד אוהב אותך, את הילדים שלך, את הילדים של כל עם ישראל, לא רוצה שיקרה להם שום דבר רע, ואחת הדרכים היחידות להבטיח את זה, זה כמובן שמירת ביטחון במדינת ישראל, על ידי זה שהאויבים שלנו יהיו מורתעים, ואם לתקוע אצבע בעין, יגרום להם לסבל תיאולוגי, אני בעד. אני איתך לגמרי. אליהו יוסיאן, אני חייב לומר שאתה המרואיין היחידי שלי שעקף אותי מימין, אז אתה מותיר אותי עם חשבון נפש, ואני אלך לקרוא קצת בן גוריון, ואם לא בן גוריון אז ז'בוטינסקי וברל שהיה בעד טרנספר, ועוד כמה מאבות הציונות, ואני מודה לך מאוד שבאת. תודה על הזמן הבא על במה, ואני מבטיח להיות איתך בקשב ונמשיך בפודקאסטים התיאולוגיים שלנו. מעולה, לילה טוב. לילה טוב.